תגיד לי, אתה בן כמה אתה? 15, 17, 20? אמא שלך בא לך, אומר לך, תישאר כשלא תהיה פה? הוא יודע, הוא עומד על הרגליים, ברוך השם, חי נושא את עצמו. אמר בעל שם טוב והקדוש, וזה מה שקורה הרבה פעמים לבעלי תשובה. בהתחלה שאבא רוצה ללמד את הבן שלו ללכת, מה הוא עושה? נותן לו יד. בוא נלך ביחד. תעתי! תעתי! אתם מכירים את התעתי? תעתי! הוא עושה לו את היד, הוא הולך. הוא אומר הבעל שם טוב, מה קורה לילד שפתאום קולט, הוא חושב שאבא שלו עדיין מחזיק לו את היד, פתאום הוא רואה, הוא נופל. הלכת טוב, למה נבלת? ראיתי שאבא לא פה. תרגלת ליד. אמר הבעל שם טוב, בעל תשובה חוזר בתשובה, בהתחלה יש לו אורות. אתם יודעים מה זה חי באורות? תפילה זה תפילה ולימוד. כמה ייתנו לך אורות? פיום אחד עושים כיבוי אורות. מורידים את השלטר, והוא פתאום, היי וואלה, מה? השם עזב אותי! השם לא עזב אותך, השם לידך. רק מה, הוא עזב לך את היד, כי הוא רוצה שתלמד ללכת לבד. תתקדם. אבא עזב לך את היד כדי שתלמד. אני זוכר שהייתי ילד, רצו למד אותי לנסוע על אופניים בלי גלגלי עזר. התחלה נסעתי עם גלגלי עזר, אתה יודע עם גלגלי עזר? בא גיסי, החזיק באופניים מאחורה, הוריד את הגלגלי עזר, והחזיק לי, אמר, תפקד, עשה, אני מאחוריך. מבסוט, נוסע. עכשיו, אני לא שמתי לב שהוא כבר עזב לפני... היי אבסוט, נוסע. פתאום נוסע ככה, בום, נפלתי. למה נפלת? נסעת כבר 30-40 מטר לבד. לא, כל עוד שלא ידעת שהוא עזב, אתה יכול להמשיך, סע. מה אתה דיבר? הקדוש ברוך הוא עזב לך את היד, זה סימן שאתה כבר מספיק חזק כדי ללכת לבד, זה סיבה לשמוח. מה אתה דיבר?